הדור הבא של כוסות הטפטופים הגיע לישראל, למען הדור הבא שלכם. בדור 3 המשודרג שמרנו על העיצוב האהוב והאפקטיבי, ועכשיו תוכלי לשאוב ישירות אל תוך כלי אחסון לחלב או אל תוך בקבוק האכלה. כוס הטפטופים המקורית של חברת הקה מאפשרת לך לאסוף את טיפות החלב שמתבזבזות, ואפילו לחסוך שאיבות. בזכות האביזרים הייחודיים שניתן להוסיף לדור 3, הכוס מתאימה את עצמה לשלבי הגדילה השונים של תינוקך. כל מה שאת צריכה, במוצר אחד מושלם. להנקה הכי נוחה ומתקדמת שיש, חפשי את כוס הקה המקורית מניו זילנד. היחידה בעלת תווי התקן הבינלאומיים, נקייה מכימיקלים ובטוחה לסטריליזציה מלאה. הקה, נעשה הכל למען הבייבי שלך ולמענך. מתוקי!